והפעם פרויקט מיוחד, אנחנו הולכים להתקין פדים סופגים רעש, פדים אקוסטיים, ספוגים אקוסטיים מיוחדים, ועם זה קיבלנו הצעה מ-AeroZoom, זו חברה שמייצרת את הפדים האלה, פדים, ספוגים אקוסטיים מיוחדים כאלה. זאת אחת מתוך שתי חבילות, אנחנו נתחיל כבר עם זאת, ואנחנו נסיים את ההתקנה כשהיא תגיע. לא משנה, אתם תראו את הכל ברצף. אז מה מעניין בזה? יצא לכם פעם לנסות להקליט משהו, ואנשים עושים רעש מזעזע סביבכם, ואתם לא מצליחים לשמוע כלום, או ששומעים אותם. אני מבטיח לכם שאם תאזינו טוב לכל ההקלטות שלנו פה, אתם תשמעו את שכניי כאן צועקים, למרות שיש שלט מפורש שאומר להם לא לעשות זאת. אז בשביל זה, כשראיתי את ההצעה הזאת מהם, אמרתי, אוקיי, אני לוקצח, אני רוצה, זה נראה לי בדיוק מה שאני צריך. את הפדים האקוסטיים האלה, זה ספוגים מיוחדים, אפשר להתקין אותם על הקירות, אפשר להתקין אותם על הדלתות, תקרא אם אתם רוצים, ואיתם הם פשוט סופגים את הרעש, הם גם מפחיתים את ההד, וגם משפרים את הבידוד האקוסטי מהסביבה. אנחנו נעשה הקלטה לפני שנתחיל, ונעשה הקלטה אחרי שנסיים, ונראה כמה הסאונד השתנה. הדבר הזה מגיע בדואר, דואר רשום, סטנדרטי, אין על זה, כאילו תלוי באיזה סכום אתם מזמינים, אבל בכללי, אם אני זוכר נכון את החוקים, אין שום מכס, וזה גם מתחת לסכום של מע"מ, אז בעניין הזה זה מאוד זול. AeroZoom זה החברה הזאת, אוי, שעושה את כל הפרומות, שאתם תראו עוד בדיקות כאלה באינטרנט. יש להם איזושהי תוכנית כזאת נחמדה. אז, זה מגיע מקומצ'אץ', הם מדברים תוך 400, תוך 48 שעות בערך, זה חוזר לגודל הרגיל. וזה מגיע עם מדבקות כאלה, ואז אתם יכולים להדביק את זה על הקיר, לא צריך להבריג, לא צריך לקדוח. אני מניח שיהיה קשה להסיר את זה לאחר מכן, אבל אנחנו נתמודד. אני הזמנתי בשחור ובאפור, ויש להם כל מיני צבעים, כאילו שילובים נחמדים כאלה, של נגיד שחור ואדום, כחול, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. הם תומכים בכל דבר. ואני אתן לזה ככה להתנפח קצת, ובינתיים בואו נעשה בדיקה של איך הסאונד פה. אז לכבוד זה, אני אשתמש בזום. זום זה מקליט אודיו מקצועי, אני אניח אותו כאן ממש מולי, אנחנו נשתמש במיקרופון סטריאו שלו, ונקליט פנימה כמה סמפלים של סאונד, נראה את ההד, כי יש פה הד בחדר הזה, ויש פה גם הרבה מאוד רעשים מבחוץ. עכשיו אנחנו נתחיל את ההקלטה עם הזום, הזום נמצא בדיוק כאן במרכז החדר, זה בדיוק האמצע, אז אני הולך להסתובב פה קצת, וזה יקליט, אתם תשמעו אותי. עכשיו אני נמצא פה, אני מדבר על הקיר, אני מדבר על הקיר השני, אני מדבר על הקיר הזה, אני מתקרב לכאן, ועכשיו אני נכנס את החוצה. עכשיו ניתן לזה להתנפח, נחכה למשלוח השני שיגיע, נתקין אותם על הקיר, ואז נחזור על הפעולה הזאת. אז זוכרים את הפעם ההיא שאמרתי שתגיע עוד חבילה והיה להם איזושהי בעיה? הנה, כל זה, ראיתם איך זה התנפח? זה לקח לזה איזה יומיים וזה גדל, ועכשיו יש פה את כל מה שהם הבטיחו, אני אפתח. מדדנו לפני את מידת ההד שיש כאן בזמן שאנחנו מדברים, ואנחנו נמדוד שוב אחרי שנתקין. השאלה היא, איפה אנחנו הולכים להתקין את כל הדבר הזה? יש פה קצת יותר מנה, אני חושב שאני אתקין חלק מהם כאן, כי לא יודע כמה רקע יפה זה כבר יהיה. אז הם, זה ריח שספוג, הם מספקים את זה בכל מיני צבעים הרי. אז אתה יכול לבחור איזה צבע שתרצה, בשביל שזה יהיה ככה קצת יותר מעניין על הקיר, מאשר שנרגיש כמו בית משוגעים. אז אני לקחתי על הפור ושחור, שנראה לי נחמד. אז בואו תראו למה זה מורכב. יש סך הכל ספוג מיוחד כזה, עם הצורה הזאת. יש כל מיני צורות, כל אחת מהן טובה יותר או פחות לשימושים שונים. אני לא אקוסטיקאי מומחה, אז פשוט נראה לי פרקטי. אז הרעיון שמתקינים את זה על הקיר, על התקרה, זה סופג את הצליל. אני לא יודע כמה תצליחו לשמוע את זה,
אבל אם נגיד אני אעשה כזה דבר, זה אמור להמאם קצת את הקול שלי. בחדר הזה יש קצת הד, יש פה כל מיני קירות, זה קירות גבס סך הכל, אבל זה עדיין מחזיר הרבה הד לתוך הדיבור, וזה אני לא אוהב בכלל. אז אנחנו ננסה, בואו ננסה להתקין, באמת בואו נראה אם זה יפה בכלל על הקיר הזה, או כי זה הקיר שאתם רואים כל הזמן, או שאנחנו נשים את זה בקיר אחר. ואז כאילו שחור, אפור, ואז עוד פעם שחור. אני לא יודע, אני אעשה כמה תמונות, בואו נראה אם זה בסדר. שם, כדי להדביק את זה לקיר, אתם יכולים לשים רק את, כאילו לשים מסמר, או זימבורג אם אתם רוצים, או פשוט להשתמש בדבק שהם סיפקו. זה מגיע עם רצועות דבק כאלה, דבק דק, ואז פשוט מדביקים את זה על הקיר וזה יושב יופי, ואז, כן, אומרים damage free to walls. נראה כמה זה damage free, שזה לא יתקלף את הטיח או מה שזה יהיה פה על הקיר הזה. נתחיל עם החלק הכי פחות, כאילו, שאתם לא רואים ממש. פה הרי אני מדבר איתכם תמיד לשידור החי, אז זה קיר טוב להסתיר איתו. אנחנו נצמיד ככה. רק צריך למצוא פאנלים זהים, כי זה נראה שהאפור הזה גדול יותר מכל השאר השחורים. מקווה שבכללי האפור לא יותר גדול, כאילו שהאפורים לא גדולים מהשאר. נעשה שחור, אפור, שחור. ואני חושב שנתחיל מהגובה הזה. אז כדי להדביק, הם מביאים את המדבקות האלה, ויש גם הוראות של אירוזום, שהם הביאו לנו את כל הפדים האלה. אז פשוט ניקח, אני רואה, כן, ארבע פינות. אני חושב שאני אתחיל עם שני אלכסונים. נראה, אני לא רוצה להדביק יותר מיני דברים על הקיר פה. מי מכם זה הדבק? אז אני אתפוס פה, בוא נספור. 4, 5, 6, 6 כפול 4, 24 חלקי 12, אז צריך להיות 2 בכל אחד מהם. כי אתם יודעים, זה עבודה, זה גבס, אני לא יכול לדפוק פה מסמרים. הבנתי, צריך פשוט לתת לזה זמן רגע, ואז זה נדבק לצד אחד, ואז אפשר להדביק לצד שני. אוקיי, אז לקחתי את הזה. אני אשים את זה, נגיד, כאן כזה בפינה. פחות או יותר, אתם רואים את הדבק. נדביק את הראשון, כאן על הפינה. עכשיו, כפי שהדבקתי על הפינה, זה גם ייתן לי את ה-90 מעלות, כדי שאני, עם כמה שהקיר הזה ישר, כן? אז את הבא בתור אני אשים כאן וכאן. זה נראה לי יהיה הכי פרקטי. בכללי, עדיף לתפוס בכל אחת מהפינות, כדי שזה לא יהיה לו פתאום כזה פינות באוויר. אבל זה כמה מדבקות צמו, אז אתם יודעים. זה רגע אמת, צמוד. יפה, עושה אותו דבר לאחרון. וואי, זה די מגניב. ממש מהמאם את הצליל. אני חושב שנעשה פה עוד קומה, והפעם נעשה קצת משחק עם זה, זאת אומרת, נשים כאן שחור, ואז שני אפורים. טוב, אני רואה כמה כימותים בפינות של איך שזה הגיע, אולי זה עוד התיישר אחרי, עכשיו אחרי שהוצאנו את זה מהאריזה. אבל סך הכל יפה מאוד, והאמת, אני אוסיף עוד קצת דבק נראה לי בפינות, כדי שלא יהיה את ההתקערות הזאת פנימה, כי אז זה תופס אבק מאחורה. אבל אני כבר מרגיש פה שזה מעמעם לי את הצליל, שזה מצוין. אולי אני אוסיף אפילו שתיים פה. כי בפינות בדרך כלל זה מה שנקרא מלכודת בס, כי הפינה תופסת בסים מיותרים. בדרך כלל זה יותר להגברה, שזה יפריע, שזה יעוות את הצליל. אבל נמשיך, בואו נמשיך לצפות את החדר. נפנה את הדרך שאנחנו נצפה את הקיר שהוא מול הקול שלי. אנחנו מדברים על הקיר הזה. הקיר הזה הוא מחזיר הרבה מאוד קול. אתם רואים, הוא קיר אחד לבן גדול שיש בו הרבה מאוד קול שחוזר, וזה עושה הרבה הד. אז אנחנו נעשה פה גם איזה סריה יפה, פחות או יותר בגובה הקול שלי, זה הרעיון. לא צריך הרבה, זאת אומרת, אני לא צריך לעשות את כל הקיר. אפילו שלישייה פה יכולה לעשות את העבודה. כל השאר פה הוא מצופה בדרך כלל בדברים, יש פה קרטונים, יש פה ציוד, דברים שהם מעמיינים את הקול בצורה טבעית. אז תראה, בואו נתחיל להדביק פה. נניח את זה כאן, וניישר לפי הארון, שאני מאוד מקווה שהוא יהיה שער. תראה, הקטע עם הספוגים האלה, אתה מאוד לא רוצה לעשות אווירה של בית משוגעים, שזה נקרא חדר השקט, אגב, אם תהיתם. יפה, זה טוב. מה נשאר לנו? עוד שלוש חתיכות, אולי על הדלת, כי הדלת גם מחזירה הרבה קול. A, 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 one, או אולי פה בעצם. עוד שאפשר לפזר קצת בגובה הקול, לעשות כאן וכאן, ואז את השלישי בפינה ההיא, איפה שאתה עומד. מה שנהיה פה שקט כזה, איזה כיף. אני אשים פה את האחד הזה כאן, זה מחוץ לפריים, אתם לא אמורים לראות את זה. זה יישב כאן בגובה הראש,
לפחות אני מקווה שאתם לא רואים את זה. ואם כן, אז תראו את זה. ועוד שניים אנחנו נשים איפה שראיתם בדלת ובקיר ליד. על ידי מגניב. מרגיש ששקט לי פה סוף סוף. יפה מאוד. סיימנו. סיימנו להתקין, הכל נמצא במקומו. אז יש פה 12 פאנלים כאלה, 12 יחידות של הספוג האקוסטי של אירוזום. אז זוכרים, בהתחלה עשינו את הבדיקה עם הזום, מקליט הקול המקצועי, השארתי אותו על אותן הגדרות בדיוק, אני לוחץ עכשיו רקורד, ואנחנו נראה איך הסאונד ישמע. כמובן שאם יש הד, אתם תשמעו אותו כבר במיקרופון הזה, כן, אבל אתם יודעים, עדיין זה נחמד. אז אני מדבר, אתם שומעים, לא שומעים, יש רעש, הד, בואו נלך לפינה אחרת של החדר, בואו נראה פה, כאן זה בכלל פה זה נחמד שזה ככה אטום קטן. איך זה נשמע אם יש הד? מגניב, נכון? שמעתם את זה? ראיתם את ההבדל? נשמע ממש טוב. איזה הבדל? אוקיי, אז אם אתם גם רוצים כזה, יש לנו לינק לקופון למטה, לאירוזום. המשלוח לישראל, לפי מה שאמרו לי, הוא $17, ותנסו, למה לא? אני יכול להגיד לכם שזה עובד. אתם שמים את זה במקומות נכונים, זה עובד, ויש להם כמובן כל מיני צבעים, וגם לא רק ספוגים כאלה, אלא גם כאלה שמיועדים לחדרים אקוסטיים, כמו מלכודות בס, וכאלה פינות לתקרה, וכן הלאה, כי זה נחמד מאוד. אז תודה רבה לאירוזום, ולעוד סקירות חדשות והשוואות, נעלה עוד סלם, סו, סאבסקרייב, כאן למטה.